No New Year's Day. איך עבר עלייך היום, מותק? היה לי יום מטורף בעבודה שאתה לא מבין בכלל. דרך אגב, סיגל מתחתנת, שמעת? כן, שמעתי. קרוב אצלנו. כן, תזמיני לי. אני הולך לשירותים וחוזר. טוב מאוד. סליחה? כן. לא היית כבר עושה לי טובה? תלוי? תקראת הבחורה שיושבת שם? אני מתכוון להציע לנסיעה. אבל אני צריך שתגידי שלנו, לפני שאתה מזמין אותו, שבתוכו יהיה את הבת של נעולה. אוי, איזה חמוד, בטח. למה התעכבת? נו, אתה יודעת איך זה האוכל של העבודה. לא יכולה להזמין משהו לאכול? כולי רעב. לא מאמין, בדיאטה, די. מה דיאטה? שמה דיאטה? שמעתי יש פה סופלה שחבל על הזמן. חייבת איתו. קנית אותי. כן, נקרא למצרית? כן. שלום. אהלן. איך הסופלה שלכם? הסופלה שלנו מעולה. הכי מוצלח. רוצה? יאללה, ניקח סופלה. תודה. כן. תודה. תודה רבה. איך? נכון? רגע. אני לא יכולה הרבה שאני בדיאטה, אבל זה... מה זה? מה? מצרית! לא! מצרית! יש משהו באוכל שלי, מה זה? טלי! לא קרה כלום, זה הכל רציני. אני איתי. תתני איתי? Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long? And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? You know it's gonna make it that much better when we can say goodnight and stay together. Wouldn't it be nice if we could wake up in the morning when the day is new, and after having spent the day together, hold each other close for one night through? What happy times together we've been spending. I wish that every kiss was never ending. But wouldn't it be nice? Maybe if we think and wish and hope and pray it might come true. Run, run, will, baby, then there wouldn't be a single thing we couldn't do. Or we could be married, or we could be married, and then we'd be happy, and then we'd be happy. But wouldn't it be You know, it seems the more we talk about it, it only makes it worse. לא? שלום. הגעתי לצד הבחורות הידוע? מי זה? כבר שכחת איך נשמע הקול שלי? מה זה אומר? מה גורר שלי? וואלה אחי, אצלי הכל בסדר. איך שם באמריקה עושים חיים? אמריקה זה אמריקה, אי אפשר לשאול את זה לשום דבר אחר. סחטן עליך. התקשרתי להזמין אותך לחתונה שלי. שירה, מזל טוב אחי, נעשה הכל בשביל להגיע. יהיה גדול, אח שלי, אוהב אותך. אמיר! נו, אתה בא? תודה גבר. אני חייב ללכת לטליה המעצבנת הזאת, רוצה שאני אלך לטייל בפארק. אני כבר אשלח לך את כל הזמנות בדואר. ביי ביי. Hey there,
Delilah, what's it like in New York City? I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. ממי? מתרגשת? יותר ממך זה בטוח. אתה מתרגש בכלל? יותר לחוץ מה שמתרגש. את יודעת שעם כל חתונה באה מסיבת רווקות, נכון? ממי! לא חשבתי שתסכים. כן, למה לא? אולי אני אפילו אעשה מסיבה בשביל עצמי. באגו. אתה לא עונה לי, אני כבר בארץ, עושים לשומע את ההודעה, נשים את הדברים במלון ונראה איזה פעם. ביי. איזשהו וודקה, אחד שואל, נראה ששם. כל אמריקה לא ראיתי פיפייה כמוהו. אז אני מבינה שאתה לא גר פה. לא, נחתי לפני כמה שעות לחתונה של חבר. מאיפה באת? ניו יורק. כבר הגעת וכבר מתחילים בחורות? רק עם ניו יורק כמוהו. שיהיו. זה אחד מסיבת הרווקות? בסדר, איך אצלך? בסדר. נו, היום הגדול הגיע. מוכנה? אני מוכנה ונראה לי שכולם מוכנים, אז יאללה. בואו נתחיל, נלך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. תחזור אחריי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה בישראל. מקודשת. אתה רשאי לנשק את הכלה? אתה רשאי לשבור את הכוס. לחיים סיבת הרווקים! הלאה! Forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't want to miss you tonight.
everything feels like the movies. Yeah, you bleed just to know